זהב, אך חושן לא ישך. לפקודה תמיד אנחנו, תמיד אנו אנו הפלמה. מבטולה עד הנגב, מן הים עד המדבר, כל בחור וטוב לנשק, בחורה על המשמר. מן הנשר בשמיים, ולפר בין ערים, מול אויב דרכנו יעל, בניקות ובין צורים. ראשונים תמיד אנחנו, לאור היום ובמחשך, לפקודה תמיד אנחנו, תמיד אנו אנו הפלמ"ח. שלא יעמידו אותנו על הקיר.